של מוסר. שובה ישראל עד השם אלוקיך. הנביא אומר, תשוב אל השם. איך שבים אליו? קחו עמכם דברים ושובו אל השם. איזה דברים לקחת? איך נוכל להגיע אליו? קחו עמכם דברים. תשים לב טוב. המילה קחו זה קוף חד בב. קוף זה קבלה על העתיד. אתה רוצה לחזור בתשובה? קבל לך קבלה. אני נהיה מישהו אחר לגמרי. קבלה על העתיד, אבל קבלה אמיתית. קבלה מאושרת. אני מחליט עליי לקבל קבלה. חטא, חרטה על העבר. להתחרט על הזמן שעבר וחטאנו. וב זה וידוי. תתבדה. תבקש. תגיד בפה מה שעשית. וידוי גימטריה 26. שם השם יתברך. קחו עמכם דברים. אתה רוצה להתקרב אליו, לא צריך לו כסף ולא זהב. מה? בפה שלך, מה שאתה מוציא תקיים, זה קבלה, חרטה וידוי, וכך נזכה עד השם אלוקים.